אל תפחד רבותיי, שומר מצווה לא ידע דבר רע. שומר מצווה לא ידע, אין מציאות. אז עוד קצת ועוד קצת. אז אני לא מודד את עצמי לפי 100%. אז אמרתי להם, רבותיי, הנה עוד מעט יום כיפור מתקרב. קבלות, קבלות. אמרתי להם, אתם יודעים מה? כל אחד שיקבל על עצמו פה לקחת על עצמו ציצית, תלבש ציצית רק עד. אתם יודעים, שאומר בן אדם, תלבש ציצית כל החיים, זה ישר, כל החיים ימלא. תלבש ציצית רק עד ראש השנה. קבל על עצמך עד ראש השנה, כל ראש השנה תהיה עם ציצית. אחרי זה, אם תרצה, תאריך את זה עוד קצת, גם לעשרת ימי תשובה עד כיפור. אבל אתם יודעים כמה אנשים יראו מידיים? לקחו ציציות. והיו באים לשיעורים עם ציציות, בלי כיפה עם ציצית. אחד בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, זה לא חרת? אמרתי לו, למה? אומר לי, איך זה? ראש יחף ועם ציצית. לא יודע, זה שעדנס כזה. זה מותר ככה? אמרתי לו, ודאי שזה מותר. לא רק שזה מותר, זה מצווה. אולי בגלל שאין לך כיפה תוריד גם את הברית מילה, מה אתה אומר? אל תעשה ברית לבן שלך. תגידו, במילא היה בלי כיפה, בוא נשאיר אותו גוי, ערל. תגיד לי מה אתה מפגר, אבל זה כל הזמן איתו. זה מצווה. זה יהודי מעול. תשאיר אותו גוי, חמור, חמורותיים, חיים, אורלה. אל תעשה אולם, אל תזמין אנשים. אח שלי לא מוסקה, לא לפה ולא כפה. הביתה, חבר'ה, אין כלום. מה אתה משוגע? מה הקשר? מה הקשר בין ברית לבין כיפה, ומה הקשר בין כיפה לבין ציצית? אולי תספר לי אתה. אין שום קשר. יהודי שהולך עם ציצית אשרה ואשרה חלקו. אתה מסוגל להבין כמה ערך יש למצווה הזאת? שים אותה עליך. היא שומרת עליך. למי אתה עושה טובות? תגיד לי למי אתה חושב שאתה עושה טובה. יש כאלה אחרי שהוא עושה תאונה, הוא שם ציצית. אם היית שם את זה לפני התאונה, לא היה תאונה, טיפש. לא, לא, למה אתה הולך עם ציצית? לא, לא, אח שלי, תאונה. מה התאונה? מה זה זה? מה? למה עכשיו? לפני. יש אנשים בר מינן, נשים, אחרי שמקבלות בר מינן את המחלה, שמה מתפחת, מתחילה ללכת צנוע. גברת, תלכי צנוע כדי שלא תקבלי מחלה. אני לא מצליח להבין, למה אנחנו עובדים עם ראש הפוך? חזל אומרים, לפני שהאדם מקבל זפתה מהשמיים, לפני שאתה מקבל את הזפתה, אומרים חזל, לעולם יתפלל אדם קודם שיחלה, שלא יחלה. יתפלל שלא תיחלה. שאם יחלה, אומרים לו, הווה ערבון ויפטר. אתם יודעים איזה בעס הזה? זה מסוכן מאוד, זה מפחיד. אחרי שבן אדם כבר נפל, הגמרא אומרת מסכת שבת, נפל תורה חדד לסכינה. אתם יודעים מה זה? איך שהשור נפל, מחדדים את הסכין, נשחוט אותו. בן אדם נפל לחולי, כל המקטרגים קופצים, רבונו של עולם, קח אותו מהעולם. אתם יודעים איזה מפחיד זה? זה לא משחק. זה כבר מלחמת, זה מלחמה אחרת לגמרי. חבר'ה, זה כבר סרט אחר לגמרי, תדעו לכם. כל עוד אדם הולך על הרגליים, המזיקים, אין להם הרבה כוח. זה כמו בן אדם חולה. כל שנייה יכול להידבק בעוד מחלות ועוד עוד, עוד חיידקים. הוא יכול להסתבך בשנייה. בשנייה הוא מקבל קריסת מערכות. תדעו לכם, כמו בארץ, אותו דבר גם בשמיים. אדם שנפל למשכב, בום, מיליונים של מזיקים, מיליונים של מחבלים, מיליונים של קטרגים. מה הוא עשה ככה, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה? למה לא באתם עד היום? עד היום הוא לא נפל, עכשיו הוא על הרצפה, תחתוך אותו. תחתוך אותו, ריבונו של עולם. לך תצא מזה. חבר'ה, בואו נתפוס את עצמנו כשאנחנו בריאים. בואו נשאר בריאים. בואו נשאר חיים כולכם היום. למה אני צריך לחכות חלילה איזה בעיה כדי אז להתחיל להתחזק? למה אנשים שמים כיפה כי אבא שלהם חולה? אולי תשים כיפה כי אבא שלך בריא? מה אתה אומר? למה אתה שם כיפה כי אבא שלי בריא? מה? כן, אני רוצה שימשיך להיות בריא. מה, אני אשים כיפה כשהוא חולה או כשהוא מת? כשהוא מת אם אני אשים כיפה הוא לא יקום. אני מבטיח לך. ראיתי פעם אחת שם כיפה אבא שלו קם? לא ראיתי. שים כיפה בעוד מועד. עזוב את הכיפה. כיפה, אני אמרתי לכם הרבה פעמים, אנשים שבאים אליי ובאמת מתייעצים איתי, אני לפעמים אומר לו, אדוני, אתה עוד לא שם כיפה, תחכה, תמתין עם זה. אבל תתחיל עם דברים מהותיים. אל תסתכל על אחרים, תסתכל מה אני מסוגל לעשות. החיה אומר, אנשים אתה שואל אותם, תגיד לי, למה אתה לא עושה את זה? וזה אומר, אני לא מסוגל, אני לא יכול. היה אומר האדמור מקוצק, שבא אליי משהו לעשות בעבודת השם, או בדברים אחרים, אני אף פעם לא שואל את עצמי אם אני יכול או לא יכול. אני שואל את עצמי אם אני צריך או לא צריך. ואם אני צריך, אז אוטומטית אני כבר יכול. אתם יודעים איזה משפט אדיר זה? מה זה אני לא יכול? אתה אומר לי ילד לפעמים בבית, עצלן. ילדים עצלנים היום, כבדים, לא זזים. למה? הם כל היום יושבים ככה. לא כמו פעם ילדים, היו עפים. אתה אומר לו, תביא משהו, אותו דגמת על הדבר, הוא הולך. היום הם לא זזים. ילד בן 6 כמו בן 85. מה זה? אנחנו היינו שבים שעה דקה. מי ישן צהריים בתור ילד? ישון צהריים.
תן לי לעוף על פני השדה, לעוף מעץ לעץ. או, תן לי לזנק עליי, אני תחזר עכשיו. מה אתה משגע לי את המוח? אני בשביל להיות בבית, קלק בין 2-4. אצלנו לא היה 2-4, היינו מזים את המחוק ב-2 ושאר ל-4. מי מכיר בכלל? תן לנו לחיות. תן לנו להרגיש את הרחוב, להרגיש את החיים, להרגיש את העצים, להרגיש את הערים. אתה רואה ילדים היום טומבכות. היינו אוכלים חמצוצים, אוכלים לחם ערבי, אוכלים חובזה, אוכלים... ילד היום אתה מראה לו, אתה אומר לו לחם ערבי. מה זה לחם ערבי, אבא? אבא, מה זה חמצוצים? אבא, מה זה? אומר לך, לא יודעים כלום החיים שלהם. היום אתה אומר לילד, בואי נה, לך תביא מהמטבח את זה. אין לי כוח. מה? מה אין לך כוח? באמת אין לו כוח? זה אין לו כוח. הוא לא רוצה. המושג אין לי כוח, פירושו, לא רוצה. לא בא לי, זה לא מעניין אותי. חבר'ה, כשאנחנו אומרים אני לא מסוגל, פירושו, אני לא רוצה. נשמה, תקשיב לי. תתחיל לשמור שבת, תפוס את המצווה הזאת בנשמה שלך. דע לך, שבת זה החיים שלנו. תפוס אותה. תפוס אותה חזק, חבק אותה. תתחיל עם משהו קטן.